שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול, קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לראש, מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. שם אתה תמיד כל מה שתרצה רק תבחר, כך אומרת היא, ואתה שואל מה עוד אפשר, מה שלא הייתי בטח לא אהיה, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול. חבר אמר לי לכתוב שיר עליך, על כל מה שראיתי בפניך, על השלווה ללא מילים, הניחוחות והצלילים, הכל היה כל כך יפה בעיניך. אבא, זוכר את השבילים לבית הספר, את כל המנגינות מתוך החדר, שהקשבת איך אני שר עם המבט המאושר והחיוך המתחבא בין שפתיך. אבא, על הדרכים שכה אהבת לטפח, אני הלכתי וניסיתי לנצח. שישמור אותך אל ויגשים משאלתך, שתעשה בשביל אחר והוא למענך, שתיגע בכל כוכב ותטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק ושתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. מזל טוב, אני רוצה להגיד לך שאתה הבן אדם הכי מוכשר והכי מדהים שאני מכירה, ואתה מודל לחיקוי, ואני אוהבת אותך מכל הלב, ואתה חסר לנו פה בארץ, ואני מקווה שמאוד מהר תחזור, כי אנחנו רוצים להיות איתך. אתה מעורר השראה בכולנו, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד. מזל טוב עד 120, רק אושר, בריאות והצלחה. רוביק, אולי בכל זאת. רובי היקר, אני מאחל לך הרבה אושר, בריאות, מזל, הצלחה, פרנסה טובה, ישועות טובות, שתמשיך להיות אבא וסבא לתפארת, אוהבים אותך, משפחת כהן הצעירה. יום סבא רובי, אני מאחל לך הרבה בריאות ואושר והרבה שמחה בלב, ואני מאוד מודה לך שפתחת לי עסק שקראת לו שילו. אני מאוד אוהב אותך ומאחל לך הרבה בהצלחה. אבא שלי היקר, אני מאחלת לך הרבה אושר ושמחה והמון המון המון הצלחה. הכי חשוב לי שתהיה לך נחת, שתהיה לך נחת בלב מהילדים שלך,
ומהנכדים שלך. ועם הנחת הזה תבוא גם ההצלחה בעזרת השם. אני אוהבת אותך מאוד מאוד. אתה מספר אחד בחיים שלי, ותמיד תישאר מספר אחד בחיים שלי. זהו, המון מזל טוב. גיל צהר שם גול שיחה. מזל טוב, אוהב אותך, מת עליך, תרצי גדול. מזל טוב, עד 120, מאחל לך אושר, בריאות, פרנסה טובה ואריכות ימים. אוהב אותך מאוד מאוד. כן. אתה אומר לכולם שחתמת פעם אחת וקיבלת אישה לכל החיים. אתה עמדת בחתימה הזו בכבוד ובגבורה. אני מאחלת לך שתהיה לי בריא עד 120, מאושר ומוצלח. אני אוהבת אותך. תהיה בריא, תהיה חזק, כמו שהיית. ואני אוהב אותך. לרובי, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, שיהיה לך בריאות, הצלחה, אושר ואושר, כל מה שתרצה שיתגשם. אנחנו הנכדים מאוד מאוד אוהבים אותך, במיוחד אני. היית לי כל הזמן מודל לחיקוי ותמשיך להיות. מזל טוב. מזל טוב, עד 120, אני מאחל לך הרבה בריאות, הכי חשוב בריאות, אושר, פרנסה טובה, הצלחה בכל מה שתעשה. בשבילי תמיד תישאר צעיר לנצח, אוהב אותך. רובי, המון מזל טוב, עד 120, שיהיה לך המון אושר ואושר, הצלחה, שגשוג, פריחה, פרנסה טובה. תישאר כזה בן אדם מדהים, אנחנו מאוד אוהבים אותך, ושיהיה לך יום הולדת שמח. יש. מזל טוב ביום הולדת 60. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, המון אהבה, בריאות, אושר ונחת. אוהבת אותך. כושר, שמחת חיים, בריאות וכל הדברים הטובים שיש בעולם. אני אוהבת אותך מאוד, ממני אליאן. שלום, מזל טוב לדוד רובי. שירה, תגידי מזל טוב. מזל טוב. כל הכבוד, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר עם כל הנכדים, ולהמשיך להיות יצירתי, ושיהיה פרנסה טובה וכל מה שירצה השם, נכון? כן. נשאיר לו יום הולדת שמח? כן. היום? לא, את. בסדר, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לדוד רובי. כל הכבוד, הרבה מזל טוב ממשפחת פרידמן ומנשרו. מזל טוב. מזל טוב. ביי ביי. רובי, עד 120, בריאות ואושר ונחת, ואנחנו מעניקים לך מפה זר ענק של בריאות ואושר ופרנסה טובה והצלחה בכל אשר תפנה, וברוך הבא למועדון ה-60 שזה היום 50. אז בהצלחה ומזל טוב. דוד שלי, שיהיה לך הרבה מזל טוב, הרבה אושר, בריאות, פרנסה טובה, שתמשיך להיראות בן 30, שולחת הרבה נשיקות, מזל טוב. רוביק, מזל טוב לך, שיהיה לך הרבה שנים טובות, הצלחה. רוביק, מזל טוב, עד 120, אני מאחלת לך אושר, בריאות, פרנסה טובה, מה שאתה מתחיל, עבודה לא חדשה, עסק חדש, שיהיה לך בהצלחה וכל כך תצליח שמהר תחזרו לגור בארץ בעזרת השם. מזל טוב, אני רוצה לאחל לך את כל האושר בעולם לגיל ה-60 שלך. אתה איש פשוט מיוחד מאוד, אני למדתי ממך המון, אתה בליבי ממש עמוק. מהיום שאני נולדתי אתה פשוט מושא להערצה.
אז אני רוצה באמת להודות לך שהשפעת על חיי ממש ממש באור הכי חיובי שאפשר. אני אוהב אותך מאוד, אני מאחל לך חיים מאושרים, הרבה בריאות ונחת ורק טוב שיהיה לך. מהרגע שאתה קם עד שאתה הולך לישון עד גיל 120. יש לך עוד חצי דרך ללכת, אז מזל טוב ממני. רוביק, מזל טוב עד 120, שהקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה, שתזכה לבנות בית בארץ ישראל, עם לילה ביחד, ותזכה לראות בנחת של הנכדים שלך, של הילדים ושל כל המשפחה, ואוהבים אותך, תצליח בהכל. נשמח לראות אותך מאושר. מזל טוב רוביק עד 120, желаю вам всего хорошего. אני מאחלת לך המון אושר, בריאות, פרנסה טובה. יש לך משפחה פשוט מדהימה שכל כך השתדלה והתאמצה שהסרטון הזה יצא יפה, מצחיק תוך כדי ונורא מרגש. מקווה שנהנית לראות את זה. וזהו, שיהיה לך יום הולדת שמח. Dancing on the floor. Take me out, I'm not in the mood for a broken heart. Gonna dance tonight, forget her, no, she doesn't know what I'm doing on the floor. Did you say hello, my ladies? Hold me baby, I'm your trigger. You know that my love is bigger. Love, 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 love. Let the rhythm take us higher. You know it, I'm on fire. Check me out. 3, 2, 1, hey! I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun. Let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. Hold me tight, we're not going home tonight. Oh yeah. Do you like my dancing? Hold me baby, I'm your trigger. You know that my love is bigger. Check me out. 3, 2, 1, hey! I'm a golden boy, come here to enjoy. I'm the king of fun. Let me show you how we do it. I'm a golden boy, come here to enjoy. And before I leave, let me show you Tel Aviv. This is how we do it. Hey, oh, this is how we do it. Mama, someone broke my heart again. Now I'm gonna ease my pain, dancing on the floor. I'm a golden